כן, ובכן, השאלה היא אחת... מה, סלח לי, תן תאריך. ההקלטה נעשית ב-26 בחודש, בערב. השאלה היא אחת, מה מצב הכוחות, מה מצב הערכות, מה מצב הרוח? הכוחות נערכו במשך השבוע, התחפרו, התארגנו, הם מוכנים. אני, לפי ערכתי, כל התקפת אויב על המערך הייתה נשברת, ואין ספק שהצבא המצרי לא היה תוקף, היה מוכה קשות במידה והיה עולה על המערכים שלנו. האנשים עבדו קשה מאוד, ביצעו עבודות התחפרות ברוב השטח באדמה סלעית קשה, בתנאי חום, והגיעו להישגים מצוינים. מצב הרוח מרומם. אנשים ברור להם שהם עומדים לפני מצב חדש שלא עמדנו בו עד עכשיו, והם מוכנים לכל דבר, אם זה בשטח ההגנה או במידה ויהיה צורך בשטח של מעבר להתקפה. אתה רוצה לשאול שאלה? כן, אני רוצה לשאול. שאל. אתם פרוסים כאן מזה שבוע ימים. להחזיק צבא בכוננות סוג א' במשך שבוע ימים זה איננו דבר קל. איך עושים דבר כזה? טוב, ברור שכפי שאמרת זה לא בעיה קלה. יש פה נושא... רחב של הסברה לחיילים, דוגמה אישית של מפקדים. למשל? כשנמצאים בעבודות התבצרות, לא מספיק לתת פקודה להתבצר. מפקדים בכל הדרגות צריכים לשמש דוגמה אישית. מה פירוש בכל הדרגות? עד איזה דרגה? אצלנו, בכל מקרה, ראיתי מפקדי עוצבות שהפשילו שרבולים ולקחו מקוש ביד. והראו לאנשים איך להתחפר באדמה סלעית קשה, והייתה לזה השפעה מיידית. פה בשום פנים באופן לא ניתן להסתפק בפקודה, כי התנאים הם קשים מאוד, וצריך שתהיה תחושה אצל כל חייל שזאת היא עבודה ומאמת משותפים של כל הדרגות. אני אומר, בנוסף לפעולת ההסברה לחיילים ודוגמה אישית של מפקדים, מוכרחים להחזיק את כל הכוחות במשטר צבאי מלא ובמשטר עבודה. ועובדה שהדברים האלה נעשו והגענו להישגים מצוינים. היבט הביטחון שבמקרה של התמודדות ידו של צה"ל תהיה על העליונה. לפחות בגזרה שאתה ממונה עליה. האם הביטחון הזה, לפי הערכתך, הוא גם נחלת החיילים בכל הדרגים? אני חושב שכן. אני מעריך שזה לא רק בגזרה שלי, אני מעריך שבכל הגזרות של הפיקוד בו אנחנו ערוכים כרגע, אני בטוח שידנו תהיה לעליונה. עד כמה ששוחחתי עם החיילים, אני נפגש עם חיילים יום-יום, אני חושב שזאת היא דעתם של כל החיילים. יש ביטחון רב בין החיילים, ויש גם הבנה למה שמתרחש, ואני אומר, ישנו רצון ברור להגיע במקרה של התמודדות להכרעת הצבא המצרי. אני משוכנע ומאמין שאנחנו מסוגלים לעשות את זה. תודה רבה.